הקדוש החפץ חיים, אומר הקדוש החפץ חיים, כתוב בתנא דבי אליהו, אין עיניהם של בני אדם כאות בחצי ימיהם, אלא מתוך שהסתכלו בדברים האסורים. פתאום אדם בגיל 60 לא רואה טוב, לא רואה. למה אתה לא רואה טוב? וכותב רבי חיים פלאג'י שהשומר עיניו זוכה שלא יקה מאור עיניו אפילו בזקנותו. אפילו יש זקן יראה שש. למה אנשים פתאום לא רואים? מתנא דבי אליהו כתוב. הוא מסתכל בזה, מסתכל בזה. אז מי שנתקל, טוב, הוא רחום מחפר עוון, אבל כשאתה מרצה מעות, זאת אומרת, אתה יוזם את זה. אפילו תהיה משה רבנו, אתה לא יודע מה הפגם שאתה עושה לעצמך. ואומר החפץ חיים, אומר הרב, ואם לא היה נזהר בחוש הראייה שלא ידע בבירור, כי לעתיד לבוא יהיה סומה. אומר שלא יהיה לך אשליות. אם אתה לא נזהרת בחוש הראייה, הוא כותב את זה בשמירת הלשון, הוא לא כותב את זה באיזה ספר מוסר. ואם אתה לא נזהרת בתדע לך, עולם הבא אתה עיוור. אתה תהיה בעולם הבא, אבל עיוור. נו, אתה תוכל ליהנות מעולם הבא, אתה תוכל ליהנות. כי לעתיד לבוא יש סומה, ולא יוכל להביט באור השם, וערך קלקול בעיניו יהיה לפי ערך הפקרו. תלוי כמה היה מופקר. כמה היה מופקר בעיניים שלו. אם לא היה אכפת לו מהאייפונים, לא היה אכפת לו מחשבים, לא היה אכפת לו מבחורות בעבודה להסתכל, לא היה אכפת לו משכנו להסתכל עליהם, מה היה עושה? לפי זה הוא יהיה עיוור. אם היה פחות פעמים עשה לעצמו גדרים, אז הוא צריך ככה איזה משקפיים עבות. אבל לפי ערך קלקולו, לפי ערך הפקרו, ככה ערך קלקול עיניו. וכמה יתמרמר על זה. אומר חפץ חיים, כמה האדם ירביץ לעצמו בעולם הבא. כמה יתמרמר על זה. ורבי יוסף חיים, רבי יוסף חיים בבן איש חי פרשת ואתחנן, נותן גם מוסר. אומר רבי יוסף חיים, הרי כאן בעולם הזה עיקר חיות האדם הוא הנעת האכילה. ממה האדם חי פה? מהאכילה. כשעולה לגן עדן התחתון, עיקר הנעתו מהריח. אתה עולה יוצא מהעולם הזה, נכנס גן עדן התחתון, זה נקרא מין מעבר, תנחת מעבר. מה שממיינים אותך? זה נקרא גן עדן תחתון, הוא פה בארץ. נמצא באיזה מקום בארץ.